עשיתי את דרכי שוב בין החדרים בבית זה השייך לעבר. בניין לבן, 2 קומות, ציורים וקישוטים על גבי הקירות, חדרים שותקים, בהם כל הפסיעות נספג בשטיחים, אמנם שטיחים דקים, אך הצליל בורח מן האוזן. עשיתי את דרכי שוב בין החדרים בבית זה השייך לעבר. בניין לבן, 2 קומות, ציורים וקישוטים על גבי הקירות, חדרים שותקים, בהם כל הפסיעות נספג בשטיחים, אמנם שטיחים דקים, אך הצליל בורח מן האוזן, כאילו האוזן עצמה הייתה מאוד רחוקה מן הרצפה. עשיתי את דרכי שוב בין החדרים, בית זה השייך לעבר. חדרים לא גדולים, חלל גבוה לא גדול, פרוזדור קטן, קירות מקושטים בנוסח המזרח, מן הצד נפתח חלל מוסתר בחלקו, פסנתר, ספה, שולחן, קירות מקושטים, 2 חלונות עץ, דלת גדולה סגורה לחצר, מן הצד השני נפתח המטבח, עריכים מצוירים, פרוזדור קטן, לתוכו נפתחו דלתות יבשות, לחדר קטן סגור וחשוך, לידו חדר שירותים ולצידו דלת פלדה הנפתחת לחדר קטן אטום, קירות חשופים, חלון סגור, ממנו יוצאים לחלל גבוה המכיל שולחן אוכל, מדרקות מובילות בסיבוב לחדרים מקושטים בדקורציות מזרחיות, חדרים שקטים בהם כל הפסיעות נספג בשטיחים הדקים, הצדלים אינם מגיעים לאוזן, כאילו האוזן עצמה הייתה מאוד רחוקה מן הרצפה, רחוקה מהדקורציות האקזוטיות, רחוקה מהתקרה עם נברשת הצדפים. הקרקע היא חול וחצץ, שביל אבנים אותו אני חוצה שוב ושוב. בדרכי לפגוש אותך בין הקירות הללו עשויים טיח גס לבן, לאורכם אני עושה את דרכי. ביניהם הייתי ממתינה לך, רחוק מאוד מהמקום בו אני מוצאת עצמי יושבת עכשיו. הסיפור הזה כבר עבר, בעוד כמה שניות הוא יוקבע לעד לתוך העבר, כמו עבודות פיסול באבן שיש, שקט, סטטי. עיניים שלא רואות מסתכלות לעבר הקירות הללו, השייכים לחדרים בבית זה השייך לעבר. חדרים לא גדולים, חלל גבוה לא גדול, מדרגות מובילות בסיבוב לפרוזדור קצר, משחקים וצעצועים מפוזרים בו, ממנו נפתחות דלתות לחדרים קטנים, בכל חדר מיטה, ארון, שטיחים כבדים, בהם נספג כל הפסיעות, והצליל אינו מגיע לאוזן, כאילו האוזן עצמה הייתה מאוד רחוקה מן הרצפה, רחוקה מהצעצועים והחפצים הבזורים בחדר. עולה במדרגות בידי צלחת לבנה, על גבי הספל לבן, כפית נס קפה, 2 סוכר ומעט חלב. הקירות היו שם תמיד, סובבים אותי, שלמים, חלקים, לבנים, וגם השקט. למרות הדיבור, הכל התרחש בוואקום, השיחות בינינו נועלו בוואקום, כאילו המילים הן מאומה, כאילו אין להם משמעות. המשפט נעצר בחלל, קופא במעופו. הקירות היו שם תמיד, סובבים אותי, שלמים, חלקים, לבנים, וגם השקט. עולה במדרגות בידי צלוחית לבנה, הנושאת ספל קפה, כפית נס קפה, 2 סוכר ומעט חלב. שום דבר אחר לא היה חשוב, שום מילים לא נאמרו כדי לא לעורר רגשות. עולה במדרגות בידי צלוחית לבנה, נושאת ספל לבן, כפית נס קפה, 2 סוכר ומעט חלב. שום דבר אחר לא היה חשוב, שום מילים לא נאמרו כדי לא לעורר רגשות. היו סימנים בכל מקום. הקירות היו שם תמיד, סובבים אותי, שלמים, חלקים, לבנים וגם השקט. עולה במדרגות בידי צלוחית לבנה, הנושאת ספל לבן, כפית נס קפה, 2 סוכר ומעט חלב. שום דבר אחר לא היה חשוב, שום מילים לא נאמרו כדי לא לעורר רגשות.
פשוט היו סימנים בכל מקום. הדלת שלך נותרה פתוחה. זו שאלת חייך. המשפט נעצר בחלל, קפא במעופו. זהו הקול של השתקת אותו אני שומע.